שלום וברוכים הבאים, אנחנו כאן איתכם, הצופים היקרים שלנו בברסלב ישראל. ברוך השם, ברוך השם, אנחנו מתקרבים ליום הקדוש. יום הקדוש, יום מיוחד מאוד מאוד מאוד. יום של מחילה, יום של סליחה. יום הכיפורים. זה יום שבאמת הרבה מתכוננים אליו. בסילודין ממש עושים הרבה הכנות, 40 ימים של סליחות. אנשים ממש קבלים עצמם קבלות, יותר להתחזק בלימוד התורה, בתפילה. זה באמת חשוב מאוד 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 מאוד. אבל יש דבר שצריך להתכונן עוד יותר חשוב. הרבה הרבה יותר חשוב. כל העניין בין אדם לחברו. כל העניין הזה שבין אדם לחברו. שאנשים מפספסים את העיקר. כתוב בשולחן ערוך שאין יום כיפור מרצה ומחפר עד שאדם לא ירצה את חברו. ותדעו לכם שבאמת זה הדבר הכי חשוב. כי מה? ידוע דברי החפץ חיים שאומר שהנשמה עומד לפני הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה. הקדוש ברוך הוא מוחל על הכל. אבל אם פעם אחת מצרים איזה מישהו, בשביל זה צריך לרדת לעולם הזה עוד הפעם. וידוע שזה הדבר שמעכב גם את שאר הדברים. ידוע בשם הצדיקים שהעיקר, העיקר, העיקר זה שאם אדם הוא לא מבקש סליחה לפני יום כיפור ולא מוחלים לו, אז הקדוש ברוך הוא לא מוחל גם עבירות בין אדם למקום. בשביל זה, זה חשוב מאוד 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 הדבר הזה. שכל אחד, כל אחד, כל אחד ואחת, חשוב לעשות בדק בית, חשבון נפש. אולי פגענו במישהו. אולי ציירנו מישהו. כי אם ציירנו מישהו אחד, כבר זה לא שווה לנו. לא שווה לנו. צריכים להתחזק בנקודה הזאת מאוד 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 מאוד, ממש. ממש ממש להתחזק בנקודה הזאת, מאוד. שככה זה, ככה. העיקר העבודה זה בין אדם לחברו. לא לפחד לבקש סליחה. כשאתה מבקש סליחה, אתה יוצא גדול, אתה הגדול. אתה המרוויח הגדול. אתה אומר סליחה, אתה מרוויח גדול. וכשאנחנו מדברים, בעיקר בעיקר מדברים על הבית, עם הילדים, עם האישה, האישה עם הבעל. מבקשים סליחה, אומרים סליחה. להסתכל גם לחברים, כמובן ההורים, לבקש סליחה. להשתדל לא רק בערב יום כיפור, גם לפניהם אפשר, בעזרת השם. זאת ההכנה הגדולה הגדולה ליום כיפור. כשמבקשים סליחה אחד מהשני, בעזרת השם. שם יעזור שבאמת נמחל אחד לשני, נסתר אחד לשני. בעזרת השם, עד הפעם הבאה. שלכם צום קל ומועיל בעזרת השם ומחילת עוונות גמורה בעזרת השם.